שלום, אני אלדד שמח, מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה, כאן ממעמקי האמבטיה, אני רוצה להראות לכם איך לאטום מסביב לאמבטיה בעזרת סיליקון. סרטון קצרצר, אבל אינפורמטיבי. אז ככה, אנחנו רוצים לאטום את כל הפס הזה. מפה, ככה, עד הסוף, וחוזר בצד שני. איך אנחנו נעשה את זה? אנחנו נשתמש בסיליקון שהוא 100% ניטרלי ו100% סיליקון, זה נקרא סיליקון NOF, ניוטרל אוקסים פונגיציד, אוקיי? שהוא ניטרלי, האוקסים זה החומר המקשר בתוכו, והוא גם נגד עובש, הפונגיציד זה נגד עובש, והוא ללא מדללים, ללא חומרים אצטיים, ללא כלום, הוא לא תוקל שום דבר, והוא החומר הכי טוב שיכול להיות. בחרנו פה צבע שהוא אוף ווייט, אפשר לקחת שקוף, אפשר לקחת לבן, ויש גם כל מיני גוונים נוספים. לקחנו צבע גוון שנקרא אוף ווייט. התרמיל תמיד מגיע עם פייה, אוקיי? אנחנו לקחנו פייה וחתכנו ממנה קצת בקצה פחות מסנטימטר, אוקיי? אתם רואים, זאת פייה רגילה, זאת הפייה שחתכנו. ולמה חתכנו? כי אנחנו רוצים שהעובי של הפס יהיה טיפה יותר רבה מאשר העובי שיוצא בפייה רגילה. איך אנחנו מיישמים? אנחנו כמובן לוחצים על האקדח ומתחילים לאט לאט לעבור בצורה כזאת על הכל, בערך ב-45 מעלות, זאת אומרת בין הזווית הזאת לזאת, לא ככה ולא ככה, אלא בערך פה באמצע. ככה בצורה הזאת. דבר אחד קטן, שכחתי כמובן להגיד לכם, שלפני שאנחנו מורחים את הסיליקון, אנחנו עברנו עם סכין יפני, שפכטל, לא משנה מה, וניקינו את כל השאריות של הסיליקון הישן, ושל הרובה הישנה, וכל הלכלוכים שהיו שם, זה נקי פיקס, ורק אחרי זה התחלנו ליישם את הסיליקון. אוקיי. אחרי שמרחנו שכבה של סיליקון, השכבה של הסיליקון שמרחנו היא נראית בצורה הזאת, שהיא שכבה יפה למדי, אבל אפשר לעשות אותה אפילו עוד יותר יפה על ידי זה שלוקחים מקל של ארטיק, אוקיי? יש לו פה חלק מעוגל, ופשוט אנחנו מצמידים את המקל ועוברים ככה בצורה הזאת, ואז אנחנו מקבלים פס יפהפה מגניב. מדי פעם את זה מנקים, פשוט מנקים כדי שהשאריות לא יימרחו על כל ההמשך של הפס, וממשיכים ככה בצורה הזאת. פה אין מספיק חומר, אז אנחנו נוסיף קצת ואז נעבור אטמנו מסביב לכל האמבטיה. אם נתקרב קצת נוכל לראות איך זה יצא. פה היה לנו קטע יחסית בין שני משטחים ישרים. פה עשינו עם המקל כמו שדיברנו, וזה יצא יפהפה לכל אורך האמבטיה. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לאטום אמבטיה בעזרת סיליקון. היכנסו לאתר שלי. יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים שלי.